לא פעם מטולטלות מתעוררות בבוקר ושואלות, מה יהיה עם הטלטלים שלי? איך אוכל לגרום להם להיראות רכים, מבריקים ולא מתפזרים לכל עבר? כדי לענות על השאלה הזו, הזמנו את אמיר בקשי, מעצב שיער ושגריר מון פלטין, שיעצב לנו את העתיד של טיפוח הטלטלים. היי אמירוס. היי גלי. איזה מומחה הביאו לנו היום. אז טלטלים דרושים דיוק, שליטה, שילוב מדויק, וגם שמירה על הברק והגמישות, כדי להגיע לתוצאה המושלמת לאורך זמן. איך עושים את זה? נכון, גליה. בדיוק, טלטלים מושלמים שהם בעצם יהיו השנה סופר אופנתיים. אנחנו צריכים בעצם להשתמש בגלייז, שהוא נותן לנו בסיס טוב לשיער, הוא מעצב אותו, הוא הבסיס הראשוני. כמובן, אחרי הגלייז, שהוא מריח נפלא, ויש לו ריח תפוחים ומהמם, אנחנו משתמשים כמובן גם בלחות. לחות שהשיער שלנו, טלטלים שלנו לא יהיו יבשים, שנוכל לשחק איתם, שיהיה לנו גמישות בשיער. 50-50. 50-50, זה שילוב מדהים של קצת גלייז, קצת קרם לחות, מושלם, בדיוק במינון המתאים, נכון. מעולה. וכמובן, הקלינקאט המדהים הזה, הממזר הקטן הזה, שאנחנו שמים ממש טיפה, וזה בעצם גורם לנו לעצב את הטלטל, לתת לו אלסטיות, גמישות. ללא פריזים. פריזים, אאוט. עיצוב מדהים, גמישות בשיער, גם למסרקים, גם לטלטלים שרוצים לעשות תסרוקות מיוחדות וכאלה. ואם אני רוצה פיניש מדהים ומבריק? פיניש מדהים, אין על הספרי מסדרת פשינסטה, שהיא נותנת לנו ברק, רכות, דוחה לחות, ולא שומני, כמובן. בוא נדגים להם. כן, כן, לא שומני. וזה מושלם, וזה מדהים. וכמובן, טלטלים, זה הכי כיף, זה הכי משוחרר, וזה אופי. אין כמו טלטלים. טוב, אז אני אגלה לכם שאני באופי מטולטלת, כן, למעשה המפתח הנכון הוא שילוב של שליטה, עם לחות וגם הגדרה של הטלטל, כדי שהוא יהיה טבעי וחיוני, ממש כמוך, טבעי וחיוני. חיוני לחלוטין. אמיר בקשי, שגריר מון פלטין, תודה רבה לכם על כל האינפורמציה הזו. אני הולכת לאמץ ככה בחופשה הבאה, אני חוזרת לטלטלים. הכי כיף. תודה. בכיף.